אני יודע ש... אני רוצה להיות מאושר, אבל אני פשוט אומר, כן, זה היה אינסטינקטיבי. הבנתי, טוב, אז במקרה נתת את התשובה הנכונה, ואני רוצה להסביר משהו. בעיקרון, אם נגיד אומרים לך, אתה רוצה מיליון דולר, תשאל כמה אני צריך לשלם עבור זה, מה זה כרוך. אבל אם נגיד מדובר על הנושא שאני מלמד, לצורך העניין, אז מצד האמת, לא שייך להגיד, בהיגאון לא שייך להגיד, תראה, אבל זה לוקח הרבה זמן, וזה ייקח לי עכשיו 5 שנים, ייקח לי 20 שנה. כי מצד האמת, גם אם אתה תתאמץ 70 שנה, ואחרי 70 שנה, אתה אומרים לך, רק רגע אחד אתה תצליח להיות מרוצה ב-100% המציאות, ואחר כך אתה חוזר למצב הקודם, עדיין שווה לך להשקיע את המאמץ. למה? נגיד שאומרים לך, תקשיב, אתה עכשיו מתאמץ 70 שנה, כל יום אתה חוקר למה אני רוצה להבין, למה אני רוצה, מאיפה באים הרצון, 70 שנה אתה חוקר את זה, אומרים לך, בעוד 70 שנה, אתה תבין את הכל, ואתה פעם אחת תהיה מרוצה המציאות ב-100%, אבל אחר כך אתה שוכח את הכל ואתה חוזר למצב הקודם. עדיין ברמת ההיגיון זה שווה להתאמץ. למה זה שווה להתאמץ? כי אם לא שווה להתאמץ על זה, אז לא שווה להתאמץ על שום דבר אחר. זאת אומרת, הרי אם בן אדם ישאל את עצמו, נגיד שבן אדם נגיד, אוקיי, אני לא רוצה להתאמץ על זה. אין לי כוח עכשיו להתאמץ להבין את עצמי. לא רוצה להתאמץ להשיג את העושר המוחלט. הוא לא, אוקיי, אז מה אתה מציע לעשות? אתה אומר, עזוב, אני אלך, אני אשיג מטעות רגילות, נגיד. אבל למה אתה משיג את המטעות? למה אתה מתאמץ בבוקר לקום לעבוד? למה אתה עושה את כל מה שאתה עושה כדי להגיע בסוף להיות מרוצה למציאות? עכשיו, אם בן אדם זוכר שבסוף מה שהוא רוצה זה להיות מרוצה למציאות, אז ממילא לא שייך להגיד כאילו זה יותר מדי מאמץ, כי אין משהו אחר להתאמץ עבורו. זאת אומרת, יש מטרה. אתה רוצה להשיג כסף, רוצה להשיג זוגיות, רוצה להשיג כבוד, רוצה להשיג כל מיני דברים. למה אתה רוצה להשיג אותם? כדי שבסוף תוכל להיות מרוצה מהמציאות. את מסכימה איתי? כן. כל מה שאתה מנסה להשיג, הכל, אתה נוסע, הולך, חוזר, קונה, מביא, משפץ, הכל, זה בשביל שתהיה מסוגל להגיד, אני מרוצה מהמציאות. זה בסוף המטרה. עכשיו, אם זאת המטרה, עכשיו יש מטרה אחרת, כאילו יש עוד מטרה בעולם איפשהו חוץ למטרה הזאת. אין עוד מטרה, זאת אומרת, אם אין לך מטרה להיות מרוצה במציאות, אז אין לך שום מטרה בעיקרון, כי אז כאילו, אז מה זה משנה מה אתה עושה? אלא מה, יש לך מטרה להיות מרוצה במציאות. עכשיו, מאחר שזאת המטרה להיות מרוצה במציאות, לכן זה מטופש לשאול כמה זמן אבל זה לוקח לי. מה זה משנה כמה זמן? כאילו, מה האלטרנטיבה שלך בדיוק? השאלה היא, מה הדרך הכי מהירה להשיג את זה? ובהיגיון, מי שיש לו שכל מבין שלרדוף אחרי הרצונות שלך, זה בטוח להביא אותך להיות מרוצה מהמציאות. בן אדם שקם בבוקר ואומר, מה אני רוצה, בוא נלך להשיג את זה, ב-100% הוא יכול להיות בטוח שזה לא הביא אותה למצב שהוא יגיד, כן, עכשיו אני מרוצה מהמציאות. איך בדיוק, מה גרם לכך שאתה מרוצה מהמציאות, כאילו, מה השתנה? יגמר לך הרצון, יבוא לך רצון אחר, יגמר הרצון, יבוא רצון אחר. לעומת זאת, מה שאני מנסה להסביר, בוא תנסה להבין את המנגנון של הדבר, בוא תנסה להבין מה יש מאחורי המנגנון, וכו' וכו' וכו'. ואז תיאורטית, הטענה אומרת שתיאורטית אתה יכול להיות מרוצה בסוף המציאות. עכשיו, ולכן אני אומר עוד פעם, מי שזוכר מה המטרה של כל המטרות, יודע שמצד האמת שווה לך להשקיע נצח בשביל פעם אחת להיות מרוצה במציאות. כי בסופו של דבר, אין שום דבר אחר יותר טוב מאשר להיות מרוצה במציאות. אבל אתה באמת יכול, אפשר באמת להיות מרוצה במציאות? כן. גם אם מרוצה במציאות, אז בעצם מה, הרצונות, זה נוגד את הרצונות. כל מה שאת אומרת עכשיו זה, מי אומר לך את זה? השכל. ומי אומר שזה נכון? אולי יש פרצה. אני מבין מה את אומרת, אבל תזכרי שמי שאומר לך את זה זה שכל, ואת לא באמת יודעת שמה שהשכל שלך אומר לך זה נכון. השכל שלך אומר לך, תקשיבי, אם את תהיי מרוצה במציאות, אז לא יהיה לך רצונות. כי לא יכול להיות כמעט כבר מרוצה, אז איך יש לך רצונות, אז את כבר לא יכולה להיות מרוצה. משהו כזה. כן. אבל זה השכל אומר, זה שהוא אומר, זה לא בהכרח נכון. וחוץ מזה, אם את היית חושבת שמה שאת אומרת זה נכון, זה בעצם במילים אחרות להגיד, תקשיב, אני אף פעם לא אצליח להיות מרוצה במציאות. אם את באמת מבינה שאף פעם לא תצליח להיות מרוצה במציאות? לא, אבל אם את באמת חווה את זה, אני אף פעם לא מרוצה במציאות, בשביל מה בכלל להתאמץ לעשות משהו? אם את באמת חווה
שלא משנה מה תעשי בעולם, אף פעם לא תצליח להיות מרוצה המציאות, כי אם את... לא באופן מלא, לא באופן מלא. לא, כי אם באמת היית חווה את זה באופן מלא, אז ממילא לא היית עושה כלום. אם בן אדם היה בטוח במאה אחוז, לא משנה מה אני אעשה, אני אף פעם לא צריך להיות מרוצה המציאות. בשביל מה לך להתאמץ? מה אכפת לך? כן, אבל זה לא באופן מלא, זה תמיד חצי. למה? כי השכל אומר, אולי זה לא נכון, אולי יש דרך. בסיכומו של דבר, אני אומר לכם עוד פעם, מצד האמת, שווה לבן אדם את כל החיים להעביר, לא משנה באיזה דרך, אם הדרך הזאת תוביל אותו למקום שהוא יצליח פעם אחת להיות מרוצה מהמציאות. פעם אחת, פעם אחת, רגע אחד, כל חייך, פעם אחת בחיים, שתקום בבוקר, וכל האופציות שיש במציאות יהיו מקובלות עליך. אבל זה באמת רגע אחד, זה לא יותר מרגע. לא, בוא נסתפק ברגע, בוא נתחיל ברגע אחד. אחר כך אפשר לעשות עוד רגע. חצי רגע, בסדר? לא, אני אומרת ש... כמעט להרגיש את זה. זה ברגעים. כי במשחק עצמו... לא, אבל אני מסביר לך, גם אם בן אדם, יש הרבה אנשים שאומרים, כן, אני הייתי מרוצה מהמציאות, אני חוויתי מה זה להיות מרוצה. אבל כשבן אדם אומר, חוויתי להיות מרוצה מהמציאות, כל מי שסיפר לכם, ואני, הייתה לי תקופה בחיים שהייתי מרוצה מהמציאות. ואהבתי את המציאות איך שהיא. אבל כשאומר, אהבתי את המציאות איך שהיא, הוא מתכוון להגיד, אהבתי את המציאות בגלל שהייתה מה שאני רוצה. אבל האם באותו רגע אתה כל כך אהבת את המציאות, שמבחינתך, המציאות הייתה יכולה להיות מה שהיא רוצה ועדיין זה היה טוב לך? המציאות הייתה, אם הייתה רעידת אדמה באותו רגע, זה למה היה טוב לך באותו מידה? כאילו, האם היית מרוצה המציאות בלי תנאים? אתה פעם אחת באמת אהבת את המציאות? פעם אחת עמדת מול המציאות? אמרת למציאות, אפילו אל תאהב את המציאות, רק תגיד לה, אני לא רב איתך יותר. פעם אחת אל תריב עם המציאות, פעם אחת תעמוד מול המציאות, פעם אחת תראה המציאות לא רב איתך. מה שאת רוצה מקובל עליי. ובאמת אחווה את זה. פעם אחת. אבל ברגע הזה הם כן היו מרוצים מהמציאות, הם לא רבו... לא, הם היו מרוצים מהמציאות בתנאי ש... אבל התנאי התקיים באותו רגע. כן, אבל הם לא היו מרוצים מזה שהמציאות יכולה להשתנות. הוא אומר, כן, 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 אני רוצה לשנות את המציאות. זה לא תמיד בתנאי. לא. מה שאת מכירה, זה תמיד בתנאי. אבל יש אופציה של בלי תנאי. עכשיו, אני אומר אפילו, בוא לא נגדיר את זה כאוהב את המציאות. בוא נגדיר את זה כמקבל את המציאות. אבל עם חרדה ברגע. יפה, אז זה לא נקרא מרוצה, במאה אחוז. אני אומר לכם כזה דבר, אנשים עכשיו טסים לחול לטייל. אנשים יוצאים לפה לנפוש, אנשים הולכים ככה, אנשים הולכים ככה. אבל האם יש מישהו שאומר, בוא נצא לחופש, סוף שבוע חופש מהרצון. תן סוף שבוע שלם בלי רצון. קורה, קצת, לחיות בלי רצון, סתם, לחיות כמו זומבי. אבל נגיד, אני אומר בדימוי, זה לא בהכרח נכון, אבל בדימוי. מה זה לחיות בלי רצון? עוד סוף שבוע שלם? לקיר יש רצון. לא, תמחיש לי מה זה לבן אדם. הנה, תמחיש לך, לקיר יש רצון. פעם אחת שתצליחי להתנתק מעצמך ושלא תדעי כלום, פעם אחת. או שתדעי, או שמה שקורה יהיה מקובל עלייך, פעם אחת. אני כאילו אומר, אנשים מנהגים מנסים לצאת לחופש. השאלה, האם בן אדם יכול לצאת לחופש מהרצון? האם הוא מסוגל את כל המחשבות ולא לראות אותן? להשתחרר מהרצון, כי לא משנה לאיפה תיסע, נוסע איתך סוכן סמוי. מי הסוכן הסמוי הזה? הרצון שלך. לא משנה לאיזה בית מלון אתה תיסע, הוא נוסע איתך ביחד. הוא לא משלם על הטיסה, הוא יוזם את הטיסה. הוא יוזם, הוא לא משלם על הטיסה. יצאתי לחופש, איפה יצאתי לחופש? אתה בא לבית מלון, נשאר הוא מתחיל להביא לך רצונות. אני רוצה ככה, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה. אף פעם הוא לא אומר לך, תקשיב, מה שיש לך זה טוב, איך שזה. נים ורגע. אני אומר, עיקר החיפוש של הבן אדם בחיים, אם הוא רוצה משהו חדש, והוא אומר, אני רוצה משהו חדש, תחדש לי משהו. כל זה אותו דבר, תחדש משהו. אתה רוצה משהו חדש, תנסה לצאת לחופש מהרצון. ולצלך, אני רוצה פעם אחת, לא לרצות כלום. אני רוצה פעם אחת להיות מרוצה מה שיש לי בלי תנאים. ואני מרוצה פעם, אני רוצה פעם אחת לא לפחד מכלום, נגיד. אני חוזר ואומר עוד פעם, בשביל כזה דבר, עכשיו אם בן אדם יחשוב בהיגיון, כל מה שהוא עושה בחיים הוא בשביל להשיג את המטרה הזאת. כל מה שאתה עושה בחיים זה בשביל בסוף להצליח להיות מרוצה. אתה אומר, ואז יהיה לי את זה ואת זה, ואז אני אוכל להיות מרוצה. אוקיי, ואז כמובן שאתה תפחד שלא יהיה לך את מה שיש לך, כי אתה חולה וחולה וחולה,
אבל השאלה היא, האם אתה פעם אחת יכול להיות מרוצה ממה שיש לך? פעם אחת להגיד אני מרוצה, פעם אחת. אתה מרוצה באמת. לא להגיד כן, אבל אתה יודע אם אתה יכול טיפה לשפר את זה, או אתה יודע אם יש עוד טיפה... או... לא, 100% מרוצה. גם מהאופציה שיקחו לך את מה שיש לך. כי יש הרבה אנשים שהם מרוצים מה שיש להם, אבל הם לא מרוצים מזה שיקחו להם את מה שיש להם. עכשיו אתה מסוגל להיות מרוצה, גם מזה שיקחו לך את מה שיש לך. מה טוב בזה? בוא נגיד עכשיו שורפים אותי. איזה כיף, שורפים. מה טוב בזה? מה טוב בזה שתחשוב ככה? לא, מה, אתה אומר, נניח יש לי עכשיו משהו, בוא נגיד יש לי את הפלאפון, שהוא מאוד חשוב לי. ועכשיו פתאום הוא נעלם לי, אני אגיד, וואי, איזה כיף, לקחו לי את הפלאפון. מה טוב בזה? אני אמרתי, בוא נסתפק בזה שלא תאהב את המציאות, בוא נסתפק בזה שלא תריב איתה. מה דעתך? לא אכנס איתך עכשיו לדיונים ארוכים. בוא נגיד ככה, שאם תמצא תשובה לשאלה מה טוב בזה, זה מה שטוב בזה. לא בא לך פעם אחת למצוא מה טוב בזה שרע לך? פעם אחת? כמה בעיות זה יכול לפתור? זה יכול לפתור את כל הבעיות במכה אחת. טוב. שאלה? כן. המהות של מה שניסיתי להסביר פה הוא הפונקציה של הזמן, כמה זמן שווה להשקיע בשביל להשיג את זה. והתשובה היא ששווה להשקיע אינסוף זמן. למה? כי מצד האמת זאת המטרה היחידה שיש, אין עוד מטרה. אם היה לך שלוש מטרות, אתה אומר מה כדאי לי יותר להשקיע פה, פה, אבל יש עוד מטרה חוץ מאשר להצליח לרצות את המציאות. אם אדם מסתכל פנימה על כל המטרות שלו, הוא רואה שבסוף מה שהוא רוצה, הוא רוצה להגיע למצב שהוא יהיה מרוצה במציאות. ושהוא אהב אותה איך שהיא בלי תנאים. וככה זה משקול הנושאים. כן, אבל הרבה פעמים שאתה אומר לו, בוא תעשה את זה בצורה מסודרת, אומר לך, זאת, זה קשה מדי, תן לי לעשות משהו אחר. זה דרך עקומה, אבל... כן, אבל כמה אנשים שקיימים בבוקר לעבוד יודעים שמה שהם מנסים להשיג זה לא את הכסף, אלא להיות מרוצים המציאות. זה הדרך העקומה. טוב, רוב האנשים שעושים פעולות, רוב הגברים שמנסים להתחיל עם מישהי, ורוב הבחורות שמנסות להתאפר, להיראות טוב, הם לא זוכרים שהמטרה היא, זה אני רוצה לרצות את המציאות בסוף, זה לא משנה לי איך צריך לעשות את זה. זה הכל רק דרכים להביא את עצמך לאותו מצב. מה אתה רצית לשאול? זה בעצמו גם לי לא כמובן לי. כאילו, גם זה אני לא מבין. נגיד לשעבד את כל החיים שלך בשביל רגע, זה בעצמו גם כן איזה... אני אומר, זה מיותר, רק לשעבד את החיים שלך בשביל המטרה הזאת היא מיותרת. אני אנסה להבין כאילו גם את השכל שבאת בזה. לא, מה זאת אומרת לשעבד את החיים שלך? מה האלטרנטיבה? מה האלטרנטיבה? אתה עושה פה. לא בא רמה של אלטרנטיבה. אתה צודק, אל תשאר בית הסדר. לא, סתם אני שואל. איזו מטרה יש? אתה אומר לי, לא, עזוב, זו מטרה קשה מדי. בוא נחפש מטרה. לא, לא מצד קשה, מצד התוכן של הדבר. מצד התוכן של הדבר, אני לא מבין כאילו... מה, כאילו, חוויה של רגע זה תכלית החיים? יכול להיות. יכול להיות. אולי כל החיים האלה מטרתם פעם אחת לחוות משהו וזהו. אבל זה בעצמות, אני לא... כרגע לפחות לא נשמע לי הגיוני. יפה, אז זה נתת את התשובה לך כרגע. אז מה אתה... לא הייתי רוצה חיים כזה נגיד. אז מה אתה מציע לעשות? אז מה אתה מציע לעשות? לא, אם אתה אומר לי, תגיע לרגע שאתה... נגיד תגיע לרגע. אני אמרתי אפילו בשביל רגע אחד. אתה אומר, תראה, בשביל 20 שנה שווה לי להתאמר. בשביל רגע לא שווה. בוא נניח, אז מה אתה מציע? מה האלטרנטיבה? להתאמץ בשביל מה? אז לקום, בשביל מה להתאמץ אם בסוף בכל מקרה אתה תרצה משהו אחר? 100%, לא 99, 100%, יהיה לך משהו, אתה תרצה משהו אחר.